מרכז 842, שני נתיב, אתה נכנס לשטח שאינך מורשה להיכנס אליו. מה זאת אומרת לא מורשה? למה? בגלל שאני אתיופי? למה? מה יש שם מועדון? מה זה השטות האלה? מה זה הדיבורה הזה שאסור לי להיכנס לשם? מה זה הסלקציות האלה? אני טס כמו כולם, אני רוצה להיכנס לאזור הזה. זה המרחב האווירי של סוריה. אני מסתובב. 332, כאן מגדל פיקוח, אני לא רואה אותך. יאללה, למה? בגלל שאני אתיופי וקשה לראות אותי? יאללה, שמעת את כל הבדיחות בקורס טייס. אל תעמוד בצל, אל תאכל קפקץ שלא תאכל את האצבעות. יאללה, תקדם. לא הדלק את האורות. אני מדליק. אני זוכרת, זה כל הטייסים, אנו שווים. אני עושה בדיוק מה שכל הטייסים עושים אותו דבר. Ladies and gentlemen, we are flying over France. The weather outside is 12 degrees. כשאני מדבר אנגלית אני מופתע, לא יודע, מה זה מוזר? It's a mystery. גבירותיי ורבותיי, כאן הקברניט שלכם מדבר, שלמה מצלה. מה באמא שלי, אני הקברניט, אני מטיס את המטוס. מה, אתם לא מאמינים שלי? הנה כסאבר. יאללה, תתיעו. נדבר כדה.